Mommy, you want? Mommy. הלכנו לטייל בתיכון, ויש ממש גשם היום. אין אף אחד בחוץ. סביבו. ימי. לשם שינוי, אני דופקת המבורגר, וטל אוכל רק צ'יפס. אני בטלפון, עבודה, עבודה, עבודה. מאמי תאכל. לא נורא, אני אוכל. טוב, מיכל, תגידי שלום. שלום. אני ומיכל באנו לחפש תחפושת בשביל מיכל בבאר שבע. והיא מתחפשת ל... אני לא אספר. זה סוד. אני אספר. למה זה יעלה נראה לי אחרי שתתחפשי. לרה, והתיאורה לא ממש טובה. למה, יפה. תראה, בשביל אפשר קצת. תבהירי את התקציבה. טוב, תחפשי חדק, יותר מגיע. בעיר מדי. כי לבדי. יאו, לרה, אני נראית שמנה מרמותה תגיד. אני חושב לא אוכל כאן, אני מתחילה גבובה דרמה. מה נאכל, מיכל? רגע, איפה הסטוק פה? שם, את יכולה בבקשה לחפש חניה, אני מתחילה לאבד את זה. טוב, כאן בדוק לא תהיה חניה, אין סיכוי. חצי שם, ברחוק, איפה שנאפיס. לא, אני חפש פה, נראה, אני אלך עד לנאפיס לדעת שפויה. שם זה הכי הגיוני שהיא... כמובן. כמובן שכן. רגע, איפה את רוצה לאכול? לא, אני בניגוד בעד, אני חושב מה לא חנות שאני אבד. עלי גפן, מלאפי פרחמות, תירס גמדי, תירס מתוק. תירס גמדי וגם גזר גמדי. כמה שאני אוהב לשתות את המיטי. אני גזר גמדי, נכון? כן, אני גזר, פשוט גזר. גם פשוט גזר. זורקים לה. עדין, למחלקה שלך לזורק אותה. הנה, בדיוק, הצוות שלי. לא, זה מזעזע. איך, איזה מגעיל פה. איזה מידות זה? מיכל, זה כנפיים. כנפיים ואינור. מה, אין כנפיים בלי תנועות? כאילו, רק כנפיים שלנו? את הזוועה שהולכת פה. בוא נחפש כנפיים ירוקות. בואי. נכנס לי בלראש, ואז זה כאילו יעלים של הגזר. יא, תקשיבי עכשיו. זה אופציה, מיכל. תקשיבי, זה אני... לא, זה... את יכולה בבקשה להוריד לי את זה? בטח, שנייה, רגע, איפה מיכל, רגע, איפה? גבוהה גבוהה, אבל לא סולם. נו, בוא נראה לי אותך לקחת. מיכל, איפה? אחד. חיים שלי, כל הכבוד, איך את... וואי, את מהממת. תודה לך. וואי, רק, לא, לא. מה לצמחו, נהי טוב? יאללה. לחור. תכווני. יאללה, עוד אחד, מיכל. כל הכבוד. כל הכבוד, חיים שלי. חיים שלי. נו, איך עושים את זה? מה? אני חושב ש... שלום. למה את אוכלת לי את הראש? רגע, אני עושה סלוגן. מה? איך אני עושה? תעזרי לי בבקשה, לרה, רואי בשולחן רק. תחל בבקשה לנו. מה? ימי. איזה מאפן זה שאנחנו עם אותה מנה, כאילו? אה? בתיאבון, חיים שלי. שימי לך עוד אשך. אני אשך. אשר. שופי! סך הכל חג. שופי! אולי באמת אני הולך לעשות שופינג. רוצה? מה, למנגו? אני יכולה לבוא איתך. יזונה, אין לי כסף גם. גם בואו נראה לי, אין לי. וואי, כמה אנשים, מי זה? אה? החשבוני? כן. סתם, לא. בא לך, אני אבוא איתך. היוש.
הרבה ימים לא צילמתי ולוג כי לא היה שום דבר מעניין, אבל עכשיו אני הולכת לסדר ציפורניים סוף סוף, ואני מקבלת איזה צבע לעשות, נראה לי פאני בני, משהו קיצי, כי היה היום סופר חם ואני במצב רוח קיצי לאללה. ווואי, תראו איזה שקיעה יפה, אוף, לא רואים, לא רואים, אבל ממש יפה. זהו, הנה איזה יפה, אין על שקיעות, הנוף הכי מושלם. עם הכל יפה, הכל יפה, הכל חדש כזה, הכל... ניקה, רגע, יחס VIP, אני מציינת להם. גם את עושה לי ציפורניים, וגם את מביאה לי סוכריות. נכון. תגידי שלום. אבל זה רק בשבילי. יופה שלי. זה רק בשבילי? רק בשבילי. בטוח. שאני לא אראה עוד כל מיני סטוריז שזה... תודה, יופי. יאללה, נתחיל. אוי, קיבלת מגע? שיעשו לי כביסה. אז אתה עושה לעצמך כביסה? כן. איך? אני אכנס למכונה ואז אנחנו נפעיל אותה? כן. נראה לי שזה קצת יחב לך. אוי, ואני אסתובב. זה עושה כביסות באמת. תראה, תראה איזה מגניב. אתה יכול לראות אותך. אוי. מגניב? זה מצלמה שהיא חדשה, נכון? כן. יפה. אוי. ממש גדול. וואלה. אתה יכולה לראות אותה. רגע. הופה. אני מצלמת אימא. אתה צריך ממש להחזיק את זה טוב. רגע, אבל תראה, אני אראה לך. אני מופיעה בבלוג של לירה. כן. איפה מצלמים? לא, זה וידאו, אז אתה רואה, זה כאילו מצלם. אתה פשוט צריך לכוון על אימא. וזהו, כאילו. די, אני רוצה לצלם אותה ככה. את רוצה לשים שום מהשמן או שאת לא אוהבת שמן? יאללה, אני מצלם. אני אצלם את הצפוניים שלי, תראה איזה יפה עשתה לי. בסדר. יפה? בסדר. לא, תצלם, ככה, יפה, צבע יפה. אני לא יודע איך לצלם. לא, זה מצלם עכשיו, אתה רואה שזה אדום? כן. אז זה אומר שזה מצלם. זה עושה וידאו. אבל יצא יפה, אביב? כן. אהבת? זהו, המצלמה שלך קצת הולכת לנוח בתיק שלך. היא הולכת לישון בתיק שלך. דייזי! את בשמש! דייזי! דייזי, יפה שלי. דייזי, דייזי. חיים שלי. איפה החולצה שבחרת? מה? איפה החולצה? בסלימה, פה. אה, מם, יפות. יפה, אתה בחרת? חיים שלי. טעים הצ'יפס? בתיאבון חיים שלי. טעים? בתיאבון. ימי. לא יודע. זה אדום כזה, לא? אתה רואה שיש פה אדום על המסך? מה, ריק? כן, כן. ריקורד. בוקר טוב. הבנת מה אמרתי? לא. סתם, אני יודע. מה זה אומר? שאני יצירה נפלאה. באנו לעשות פיקניק, ואנחנו פותחים את המקום. לא, אני יצירה, אני רוצה להיות תמונה. לא, אבל קריצ'ר זה יצור. מישהו יתקע בתמונה. אבל קריצ'ר זה יצור, אתה רוצה לשתות? לא. קולה?
לא. אתה לא רוצה קולה? לא. מה קרה? סתם. אתה רוצה קוק? לא, אז לא. אוקיי. אתה רוצה קוק? כן. מה זה קוק? זה קוקה קולה. לא. באיזה שפה? קוק זה קוקאין. C-O-K-E. C-O-K-E. טוב. קוק, קוק זה באנגלית קוקה קולה, ככה הם אומרים. לא. תגיד שלום. תגיד שלום. איזה חמוד הוא. קטן וחמוד, אריק. נכון. טוב, אני לוקח את הכובע שלי ויוצא להרפתקאות. יאללה, תהנה. לא, הכוס. זיכרונה לברכה. רק תזרוק אותה בפח. תזרוק אותה בפח. לא שמת מלח במורה, לא, אבל זה מלוכלך עכשיו, סטיבי. לא מאוהבת. הנה, קח אחת חדשה, ואת זאת אני אזרוק. בסדר, תודה. שואם, שואם, את באמת את כל הבית. את באמת את כל הבית. תראה לי. רגע, אני צריך קצת אנרגיה, אני רצתי עמוך וחזור. ועשיתי את זה כבר ארבע פעמים. תלשום. אביב, תגיד שלום. שלום. תעשה ככה. אנחנו עושים בו... מה אתם עושים? מה אתם עושים? קלבדנו. יאללה, תראו לי. אוקיי, נראה לי שאני מוכן, לא בטוח, אבל... אוי, בבואי, אבל תיזהר, אימאלה. אני עושה את זה כבר ארבע פעמים. אוקיי. תעזרי לי. רגע. וואו. בואי. רגע, רגע. אז אם הצלחתי... רגע, תיזהרי. יאללה, אריק, בוא לפה. וואו, סטיב, אתה ממש פר... אתה ממש פרקוריסט. אריק! וואו. פעם חמישית שאני עושה את זה, אני... אני עייף, אני גמור. אתה אלוף. אני אגיע לגבל לתרגיל הכי משוגע שיש. איזה? שנייה, אני צריך עוד להתאמין לי. אל תקרא לי כשתהיה מוכן. כן, שנייה. לך קצת בינתיים. את תיזהרי, שלא תיפי למטה. שנייה. חיים שלי, אתה רוצה מים? לא. בטח סתם. הבנתי עכשיו שלא עשיתי סגירה על הוולוג הזה, ולא אמרתי לכם ביי, אני יושבת ואני עורכת אותו, והוא נקטע ממש מלפני כמה שעות שעשינו פיקניק, אז אני ממש מקווה שנהנתן מהוולוג. כמובן שמי שעוד לא רשומה, תירשמו לערוץ ותעשו לייק לסרטון, תגיבו למטה ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. אוהבת אתכן!